שלום לכולכם. בשנים האחרונות אנחנו רואים התעניינות עצומה בכל הידע שבא מהודו. יוגה, מדיטציה, איורוודה, רפואה הודית, סטפתיה ודה, ארכיטקטורה הודית, מוזיקה הודית, אנשים נוסעים להודו, מתלהבים מהעומק שיש בתרבות הזאת. חשבתי שיהיה נחמד לדבר קצת על הרקע היותר עמוק של החברה והתרבות ההודית. כל הידע שבא מהודו מבוסס על הוודות. הוודות הם הכתבים העתיקים של הודו. פירוש המילה ודה היא ידע, אבל מדובר כאן על ידע טהור, לא על ידע רגיל שמפריד בין האדם שיודע, בין הסובייקט שיודע, לבין האובייקט שאותו הוא יודע, אלא ידע אחר. ידע שהגיע לרישים, אותם אנשים מוארים שחיו בתחילת הבריאה, במצב עמוק של מדיטציה. אותם רישים היו אנשים מוארים, הם היו מבוססים במצב תודעה מאוד גבוה, ו... כשהם נכנסו לתוך עצמם במצב עמוק של מדיטציה, מתוך השקט הטרנסדנטלי הזה, חוקי הטבע נשמעו להם. הם שמעו צלילים, הם שמעו מנטרות שמבטאות את חוקי הטבע. הם ראו את חוקי הטבע. הזיהוי הוודי היה מעורב בצורה שכל החושים היו מעורבים שם. הם ראו, הם שמעו את הצורה שבה חוקי הטבע פועלים בבריאה. והם נתנו לכך ביטוי. ביטוי במזמורים הוודים השונים. ובהתחלה הידע הזה עבר באופן מילולי מאבא לבן, במסורת שבעל פה, ורק בשלב הרבה יותר מאוחר, מהרישי ויאסה ארגן וכתב את כל הספרות הוודית בצורה שהיא נמצאת לנו היום. אז מה זה בעצם הוודות? הוודות טוענות שבבסיס הבריאה קיים שדה טרנסדנטלי, שדה של שקט אינסופי, שהוא גם כולל דינמיות אינסופית. כל חוקי הטבע נמצאים ברמה השקטה הזאת של תודעה, וברגע שאנחנו מתחברים לרמה הזאת, אנחנו מסוגלים להבין ולדעת איך חוקי הטבע מנהלים, מארגנים ומכוונים את כל מה שקורה בבריאה. הוודות העיקריות הן ארבעה. ריג ודה, סמה ודה, יג'ור ודה ואתרווה ודה. ריג ודה היא הוודה החשובה ביותר. היא כוללת 10 מנדלות או 10 ספרים, שכל אחד מוקדש להיבטים מסוימים של חוקי הטבע. המנדלה הראשונה של הריג ודה היא מבטאת את הטוטליות של חוקי הטבע, ואז ממנדלה 2 עד מנדלה העשירית, השמונה המנדלות האלו קשורות לאיכויות השונות של הפרקריטי, של הטבע החומרי של הבריאה, של היסודות השונים שמרכיבים את הבריאה, והמנדלה האחרונה, המנדלה העשירית של ריג ודה, מוקדשת לפורושה, האיכות הטרנסדנטלית שנמצאת בבסיס הבריאה, של שקט אינסופי. ריג ודה תובא בסנסקריט כמובן, כמו שאר הספרות הוודית, ובסנסקריט אמור להיות קשר מאוד הדוק בין הצליל לבין הצורה שמסמלת אותו. זאת אומרת שכשאנחנו שומעים את הצלילים בסנסקריט, גם אם אנחנו לא מבינים במה מדובר, ברגע שאנחנו שומעים את הצלילים האלו, המשמעות שנמצאת בהם היא בעצם מוחיית בפיזיולוגיה שלנו. הריג ודה מדברת על כך שבבסיס הבריאה, כפי שאמרתי קודם, יש שדה טרנסדנטלי אינסופי של שקט. אחד מהפסוקים היפים בריג ודה אומר שכשהמודעות שלנו באה לאותו שדה טרנסדנטלי, כל חוקי הטבע בעצם באים למודעות שלנו. אנחנו מסוגלים לדעת ולהכיר ולפעול בהתאם לחוקי הטבע. ומי שהמודעות שלו איננה פתוחה לאותו שדה טרנסדנטלי, כל הביטויים של ידע שנמצאים בוודות לא יכולים לעשות עבורו שום דבר. זה אחד מהפסוקים בריג ודה. השפה היא מאוד סימבולית. זאת אומרת, אם אנחנו נלך ואנחנו נקרא בספרייה את הריג ודה, אנחנו לא נבין הרבה דברים. כי שוב, הצורה שבה הרישים הביאו את חוקי הטבע, היא הייתה צורה שהיא מאוד מאוד קשורה לסמלים. ולכן ההשפעה העיקרית של הוודה הזאת היא דרך השמיעה שלה. זה ההיבט שנקרא ריג ודה, והיא הוודה הראשית, הוודה העיקרית, שבעצם דנה בכל ההיבטים של הבריאה. בהיבטים החומריים של הבריאה, בהיבטים הרוחניים של הבריאה, ובאיכות שמחברת בין התחום הרוחני לתחום החומרי של הבריאה. הוודה השנייה נקראת סמה ודה. סמה ודה כוללת בעצם רוב המנטרות בסמה ודה הן אותן מנטרות שהיו כבר בריג ודה, אבל הן כתובות או הן הובאו במשקל שונה, בצלילים שונים, בתדירויות אחרות של צליל. הצלילים של הסמה ודה הם מאוד מאוד ארוכים. אותו פסוק שבריג ודה לוקח בדיוק חצי דקה לשיר אותו, בסמה ודה, כשהפנדיטים המלומדים הוודים שרים את אותו פסוק, זה יכול לקחת כמה דקות, כי פשוט הם מעריכים את הצלילים, ואז הצלילים האלה מבטאים איכויות יותר עמוקות של חוקי הטבע. הסמה ודה מוקדשת לאיכות של סומה. סומה זה איכות אנרגטית שנוצרת בפיזיולוגיה כשהתודעה מתפתחת.
מערכת העיכול מתחילה לפתח חומרים מאוד עדינים, והחוויה הסובייקטיבית של סומה היא חוויה של עושר, היא חוויה של אננדה, של בליס. והמזמורים האלה של הסמה ודה, האיכות שלהם היא כזאת שהיא אמורה להחיות את את הסומה בפיזיולוגיה שלנו. ולכן, כשאנחנו שומעים את המזמורים האלה, הם יוצרים אפקט מאוד מאוד חזק ועוצמתי על הפיזיולוגיה שלנו ועל התודעה שלנו. הוודה השלישית נקראת יאג'ור ודה. יאג'ור ודה דנה יותר בהיבטים שונים של יאג'ור, תקסים מסוימים שניתן לעשות באמצעות המנטרות הוודיות, שנמצאות בריג ודה, בסמה ודה. יאג'ור ודה מדברת על יאגיות כאלו, על תהליכים כאלו, איך להשתמש באותם צלילים כדי ליצור השפעות מאוד ספציפיות בכל תחומי החיים. אחד למשל מהחלקים החשובים של היאג'ור ודה נקרא רודרם, שזה מזמור מאוד ידוע שמוקדש לשיבה, לאיכות הפעילה של שיבה, והשירה של הרודרם ותקסים שמתבצעים עם אותו טקסט עוצמתי אמורים לנטרל שליליות בכל היבטי החיים וליצור השפעות מאוד מאוד חיוביות על הבריאות שלנו ועל התודעה שלנו. הוודה האחרונה נקראת התרווה ודה. זה היבט של הוודה שמדבר בתחום היותר מעשי של החיים. יש בתרווה ודה מנטרות שמיועדות לדברים מאוד מאוד ספציפיים. אם אנחנו רוצים למשל לסלק אויבים, יש מנטרות מסוימות שקשורות לכך. אם אישה למשל רוצה שבעלה יהיה מסור לה, יש מנטרות אחרות שמוקדשות לנושא הזה. זאת אומרת, התרווה ודה דנה בדברים מאוד מאוד מעשיים של חיי היום יום. היא גם כן כוללת הרבה מאוד מנטרות שנמצאות בריג ודה, אבל יש לה גם את המנטרות המיוחדות שלה. אז אלו הם בעצם ארבעת הוודות העיקריות, ובהודו ההבנה היא שהוודות נחשבות לניטיה הפרושיה. הפירוש של המילה ניטיה זה משהו שהוא נצחי, והפרושיה זה דבר שהוא לא נוצר על ידי אינטליגנציה אנושית. זאת אומרת, המנטרות שמתוארות בהוודות, הן בעצם תדירויות של אנרגיה, הן תדירויות של חוקי טבע, שנמצאים כל הזמן בבסיס הבריאה, בלי קשר לאותו רישי שזיהה אותם, בלי קשר לאיזשהו תודעה אנושית שמבינה או שמשתמשת באותם צלילים. זאת אומרת, מדובר כאן על ידע שהוא נצחי, ידע שהוא לא קשור לזמן מסוים, הוא לא נוצר בזמן מסוים, והוא לא יפסיק להתקיים בזמן אחר. עכשיו, להיבטים השונים של הספרות הוודית, יש משמעויות שהן מיועדות לפתח כל מיני איכויות בחיים שלנו. תחום אחד של ספרות הוודית נקרא ודנגה. הוודנגות הם שישה היבטים של הספרות הוודית, שבעצם הם באים ללמד אותנו כיצד יש לשמר את הוודה, לשמר את הידע הזה שנמצא בארבע הוודות העיקריות, איך אנחנו יכולים לדעת את הידע הזה, ואיך אנחנו יכולים להשתמש בו בצורה מעשית בחיי היום-יום. ההיבט הראשון של הוודנגות נקרא שיקשה. שיקשה עוסקת בפונולוגיה, איך אנחנו הוגים את הצלילים בסנסקריט בצורה נכונה, איך אנחנו יכולים לצרף אותיות בסנסקריט בצורה נכונה. כל החוקים שנקראים בדקדוק הסנסקריטי, סנדי, חוקי הצירופים. איך אנחנו מבטאים את הצלילים השונים בסנסקריט באזורים השונים של הפה. איזה צלילים אנחנו מבטאים מהחך, איזה צלילים אנחנו מבטאים מהגרון וכן הלאה. איך אנחנו יכולים לזכור את הטקסט של הוודה. בתרבות הוודית העתיקה היה נהוג לשנן בעל פה את המזמורים הוודים, וכך זה באמת עבר מאב לבן במסורת מאוד מאוד ארוכה. בשיקשה יש לנו חוקים איך אנחנו יכולים להגביר את היכולת שלנו לזכור בעל פה את הטקסט הוודי. היבט נוסף של ודנגה נקרא צ'נדס. צ'נדס זה הזרימה של הצלילים הוודים, זה המקצבים השונים שבהם הוודה נכתבת. יש מקצב שנקרא אנושטוב, יש מקצב שנקרא טרישטוב, ופשוט הם נותנים זרימה שונה למנטרות של הוודות, והצ'נדס מדברת על המקצבים השונים האלה, ואיך המקצבים השונים האלה משפיעים על התודעה שלנו. לכל אחד מהמקצבים האלו, לכל אחד מהצורות שבהם אנחנו שרים את הוודות, יש השפעה מאוד מאוד ספציפית על הפיזיולוגיה שלנו ועל התודעה שלנו, וההיבט הזה של הוודנגה שנקרא צ'נדס מדבר על אותה השפעה. היבט נוסף של הוודנגה נקרא ויאקרה. ויאקרה הם החוקים של הדקדוק הוודי. איך מילים בשפה הסנסקריט נובעים משורשים מסוימים, ומה היחס המושלם הזה שקיים, שהזכרתי אותו קודם, בין השם לבין הצורה שלו, או בין צליל לבין המשמעות שלו. כל הנושאים האלה של דקדוק ודי, של החוקים השונים של השורשים, קשורים לתחום בספרות הוודית, בוודנגה שנקרא ויאקרה. עוד תחום מהוודנגות נקרא נירוקטה.
הנירוקטה פורסת את המשמעויות השונות שקיימות במילים הוודיות. זה בעצם כאילו מילון ודי, שבו כל מילה מחולקת לעברות מסוימות, תוך כדי ציון המשמעות והשורשים השונים שקשורים לאותה מילה. היבט נוסף של ודנגה נקרא ג'וטיש, אסטרולוגיה ודית. איך אנחנו יכולים להבין חוקים של קרמה שפועלים בבריאה? ביצענו פעולה מסוימת, איך הפעולה הזאת אמורה לחזור אלינו בחזרה? אנשים שהביאו, הרישים שהביאו את הידע הזה של ג'וטיש, נכנסו למצב עמוק של מדיטציה, והבינו שכוכבי הלכת, כל אחד מהם, אחראי לתחום קרמטי מסוים. וברגע שאנחנו יצרנו קרמה חיובית או שלילית בתחום מסוים של החיים, הקרמה הזאת התבטא בהשפעה של כוכבי הלכת על החיים שלנו, כפי שאנחנו יכולים לבדוק אותה ממפת הלידה שלנו. בג'וטיש יש הרבה מאוד היבטים של ידע. יש את קריאה של מפת הלידה, יש אסטרולוגיה שהיא מבוססת על שאלות שאנחנו שואלים, זה פרשנה, כשאנחנו לא יודעים למשל את שעת הלידה שלנו. יש אסטרולוגיה שמבוססת, הודית, שמבוססת על סימנים מהסביבה, שיכולים לתת לנו אינדיקציות על אירועים שיכולים להתרחש בעתיד. יש אסטרולוגיה שמדברת על אירועים קוסמיים יותר, ברמה של מדינות, ברמה של סביבה. יש את כל הנושא של קביעת זמן נכון להתחלה של פעולה, זה נקרא מהותה. כל הנושאים האלו, התחום של הוודנגה שנקרא ג'וטיש, דן בהם. עוד תחום של, התחום האחרון בוודנגה נקרא קלפה. קלפה זה היבט של הספרות הוודית שדן בכל הנושא של ידיות. איך בדיוק אנחנו מבצעים את הידיות? איך אנחנו מסוגלים לדעת בדיוק את הטקסים הוודיים? איך להשתמש במנטרות בצורה מאוד ספציפית? איך להשתמש בחומרים מסוימים בצורה מאוד מדויקת בביצועים הוודיים האלו? כל אחד מהחומרים האלו יהיה קשור לאנרגיה מסוימת של אחד מכוכבי הלכת או של חוק טבע מסוים שאותו אנחנו רוצים להחיות בביצועים הוודיים האלו. אז אלו שישה היבטים שנקראים ודנגה. ושוב, זה הם חלק מהספרות הוודית. עוד חלק חשוב מהספרות הוודית נקרא ברהמנות. הברהמנות הן בעצם מלמדות אותנו על התחום יותר של פעילות שנמצא בידע הטהור הזה שנקרא ודה. הוודה אמרנו, ארבע הוודות העיקריות, מתארות את חוקי הטבע. מתארות את הרמה המוחלטת של הבריאה ואימפולסים מסוימים של אנרגיה שקיימות בהן. הברהמנות, שכוללות שלושה היבטים, ופנישדות, רניאקה וברהמנות, הן בעצם מביאות את ההיבט של העוצמה המארגנת, של הכוח המארגן שנמצא בוודות. הברהמנה, שזה ההיבט הראשון של הברהמנות, זה נקרא גם ברהמנה, היא מדברת שוב על האיכויות האלה של היגיות. איך להשתמש במנטרות שנמצאות בארבע הוודות העיקריות, כדי ליצור השפעות מאוד ספציפיות בכל תחומי החיים. והטקסים האלו שנקראים ידיות הם מאוד מאוד מורכבים. כל דבר קטן בטקסים האלו הוא קבוע מראש. איך אנחנו צריכים לשיר את המנטרות, באיזה זווית אנחנו צריכים לשבת, איזה חומרים קשורים לכל אחד מהחוקי הטבע, איזה חומרים אנחנו נוסחים לתוך האש בביצועים מסוימים שנקראים הומה. הברהמנות מדברות על הנושא הזה. והן בעצם מיועדות ליצור השפעות מאוד מאוד מעשיות בתחום החומרי המעשי של החיים. ההיבט השני של ברהמנות נקרא הרניאקה. הרניאקות דנות בהיבטים היותר פסיכולוגיים, ההיבטים היותר, אפשר לומר, רוחניים או מיסטיים שקיימים ביאגיה. היאגיה או הביצועים הוודים האלה שבהם אנחנו משתמשים במנטרות השונות של הוודות כדי ליצור השפעה, יש להם גם השפעה מאוד מאוד עמוקה על התודעה שלנו. באמצעותם אנחנו יכולים בעצם לפתח מצבי תודעה יותר גבוהים, ואנחנו יכולים להסיר כל מיני מכשולים בתהליך של ההתפתחות הרוחנית. כך שהרניאקות מדברות על ההיבט הזה, זאת אומרת, הן לוקחות את הידע שנמצא בוודות על הביצועים השונים, על היאגיות השונות, ולא מדברות רק על התחום המעשי של החיים, רק על ההשפעה הנגלית, החומרית שיש לתקסים האלה, אלא הם מדברים על השפעות יותר מטאפיזיות, יותר מיסטיות, יותר רוחניות, שיש לביצועים האלה שנקראים יאגיות. ההיבט השלישי של ברהמנות נקרא אופנישדות. האופנישדות מדברות על המציאות המוחלטת שנמצאת בבסיס הבריאה. והן מדברות על כך שבבסיס של כל התופעות, של כל השינוי שאנחנו רואים בבריאה, קיים שדה אינסופי בלתי מוגבל של תודעה טהורה. הם קוראים לשדה הזה ברהמן, והם טוענים שבתוך כל אדם, האיכות הזאת של אי מוגבלות, של האיכות האלוהית הזאת, אפשר לומר, נמצאת גם בתוך כל אדם כאטמן שלו, כאני הגבוה שלו. כאני הטרנסדנטאי שלו, שמהווה בעצם את עצם המהות הרוחנית שלו.
והאופנישדות מדברות על כך שיש זהות מוחלטת בין העצמי הגבוה שלנו, האטמן שלנו, לבין אותו ברמן, אותה מלאות או אחדות טוטלית שנמצאת בכל נקודה בבריאה. האופנישדות מתארות את המחשבה הזאת, הפילוסופיה הזאת של האחדות הטוטלית שקיימת בכל נקודה בבריאה. אז זה השלושת הברהמנות. עוד היבט של הספרות הוודית נקרא אופנגה. פירוש המילה אופה זה משני, ואנגה, פירוש המילה, זה איברים. האופנגות הם שישה איברים משניים של גוף שנקרא הוודה. והאיברים האלה של האופנגות הם בעצם באות ללמד אותנו איך אנחנו יכולים להגיע למצב שכל אחד מאיתנו יזהה או יכיר את הוודה מתוכו. כלומר, הוודה אמרנו מתארת חוקי טבע מסוימים. איך אנחנו מגיעים למצב שאנחנו יכולים מתוכנו להכיר את אותם חוקי טבע? האופנגות, ששת ההיבטים האלו, אמורות להביא אותנו למצב תודעה שבו אנחנו באמת יכולים לזהות את הוודה. האופנגה הראשונה נקראת ניאיה. ניאיה היא התורה של הלוגיקה, חוקי היגיון. ובשיטה הזאת יש לנו 16 קריטריונים שונים של לוגיקה שמיועדים לבדוק את התהליך שבו אנחנו רוכשים ידע. זו שיטה מאוד מאוד הגיונית שהיא בעצם מאפשרת לנו לבדוק מה ידע נכון ומה ידע שגוי. שיטה אינטלקטואלית יותר אפשר לומר. אבל גם השיטה הזאת מדברת על מצבי תודעה יותר גבוהים ועל המצב של הערה. למרות שהיא שיטה מאוד מאוד הגיונית, מאוד מאוד לוגית. השיטה השנייה נקראת ויששיקה. והשיטה הזאת היא חוקרת תכונות שמייחדות אובייקט אחד ביחס לאובייקט אחר. ומתארת את חמשת היסודות שפועלים בטבע, את החלל, את הכיוונים בחלל, את הרוח, את המיינד שלנו, וגם את האטמן, גם את האני הגבוה שלנו. אבל שוב, זו שיטה שהיא יותר מדעית, יותר אינטלקטואלית. השיטה הבאה נקראת סנקיה. סנקיה היא שיטה שמתארת מצב דואלי בבריאה. מצד אחד היא אומרת, יש תודעה תאורה שקטה אינסופית, סנקיה קוראה לתודעה הזאת פורושה. מצד שני, יש את כל ההיבט של הטבע החומרי, כל הפעילות האינסופית שמתרחשת ביקום. והפעילות הזאת נקראת בפילוסופיה של הסנקיה פרקריטי. פרקריטי כוללת את כל חמשת היסודות שפועלים בטבע, את המיינד, את האינטלקט, ואת האגו ואת האני הגבוה, שזה בעצם הפורושה. אז בעצם יש לנו כאן חלוקה של מצד אחד פורושה, שזה האני האינסופי, האי-מוגבלות הטוטלית שקיימת בטבע, ומצד שני פרקריטי, כל הטבע החומרי. חמשת היסודות, המיינד, האינטלקט והאגו. וסנקיה טוענת שקיימת בבריאה הפרדה בין שני ההיבטים האלו. ההפרדה הזאת, האדם צריך להגיע אליה. האדם צריך להגשים את ההפרדה הזאת, ואז הוא בעצם נמצא במצב של הערה. זאת אומרת, כל השיטה היא שיטה דואליסטית שטוענת שבמצב של הערה, עלינו להפריד בין הצד הסובייקטיבי הפנימי שלנו, לבין כל הצד האובייקטיבי של הבריאה, הצד של הפרקריטי והצד של הפורושה. הצד הסובייקטיבי זה הפורושה, האי מוגבלות הפנימית, הצד האובייקטיבי זה הצד של כל הפעילות האינסופית שקיימת בבריאה. במצב של הערה בפילוסופיה של הסנקיה קיימת הפרדה בין שני התחומים האלו. אני נשאר מבוסס במצב של שקט של אי מוגבלות פנימית, וכשאני מתבונן בבריאה אני רואה את כל הפעילות האינסופית מתרחשת ללא ערף בכל הרמות של הבריאה. זה בעצם המטרה של פילוסופיית הסנקיה, וזו שיטה גם כן שמגיעה למטרה הזאת יותר בדרך אינטלקטואלית, בדרך של הבחנה אינטלקטואלית, ולכן היא הייתה מתאימה באופן מסורתי לאנשים שלא היו עסוקים בפעילות מעשית בחיים, אלא היו נזירים. האופנגה הבאה נקראת יוגה, ומי שהביא אותה זה מהרישי פטנג'לי. מה שמהרישי פטנג'לי עושה, הוא לוקח את הבסיס הפילוסופי של פילוסופיית הסנקיה, ומביא אותה למצב של התנסות ישירה על ידי ההתנסות ביוגה. על ידי ההתנסות ברמה הטרנסדנטלית הזאת של סמאדי או של יוגה, אנחנו בעצם חווים את המצב של הפורושה, שפילוסופיית הסנקיה דיברה עליו קודם. זאת אומרת, אנחנו חווים את אי המוגבלות הפנימית שנמצאת בתוכנו. וככל שההתנסות הזאת יותר ויותר עמוקה, אנחנו מתחילים ליצור את ההפרדה הזאת בין ההתנסות של שקט פנימי לבין כל הפעילות בבריאה. ועבור פטנג'לי, המצב של הערה שהוא קורא לו קייבליה, זה שוב אותה הפרדה בין האי מוגבלות הפנימית שלנו לבין הטבע החומרי. אותה
ההפרדה שפילוסופיית הסנקיה ניסתה לעשות אותה דרך דיסקרימינציה אינטלקטואלית, דרך הבחנה אינטלקטואלית, פטנג'לי עושה על ידי התנסות ישירה במצב של היוגה, במצב של סמאדי, ודרכים איך, הוא מדבר ביוגה סוטרה על דרכים שונות, איך להעמיק את ההתנסות הזאת, איך לפתח מצבי תודעה יותר גבוהים. זו השיטה שנקראת יוגה. האופנגה הבאה נקראת הקרמה מימנזה. מי שהביא אותה זה מהרישי ג'יימיני, ומה שהוא עשה, הוא חקר בשיטה הזאת לכל התחום של פעילות, כל התחום של דרמה. ומה שהוא טען, הוא טען שבשקט הטרנסדנטלי הזה, באותו מצב של קייבליה, שפטנג'לי דיבר עליו, באותו מצב של הפורושה בעצם, זה לא מצב שקט לחלוטין. זה לא כמו איזה אוקיינוס בלתי מוגבל שהוא שקט ורגוע לחלוטין. הוא טען שבעצם כל חוקי הטבע, כל הדבות, כל האימפולסים האלה של אינטליגנציה יצירתית שמניעים ומסדרים ומכוונים את כל הבריאה, הם נמצאים באותו מצב שקט טרנסדנטלי שנמצא בבסיס הבריאה. ואז הוא דיבר על כך, על פעילות שמתבצעת מאותה מצב. על הפעילות הזאת של היאגיה, שלדעתו צריכה להתבצע מתוך השקט הטרנסדנטלי הזה. זו השיטה הזאת שנקראת קרמה מימנזה, והיא לוקחת את ההתפתחות של התודעה לשלב גבוה יותר, ומדברת בעצם על תודעת אלוהים, על היכולת בעצם להתחבר לחוקי הטבע, על היכולת להעריך יותר ויותר את התחום היחסי של החיים במונחים שמימיים. זה התחום שנקרא קרמה מימנזה. האופנגה האחרונה נקראת ודנטה, מי שהביא אותה לאור זה מהרישי ויאסה, ומה שהוא עושה, הוא מאחד את הידע שפטנג'לי מדבר עליו ביוגה סוטרה, לפעילות האינסופית בתוך השקט שג'יימיני מדבר בקרמה מימנזה. והוא טוען שהאמת על הבריאה היא שוב אותו ברמן, אותו טוטליות שמכילה בעת ובעונה אחת גם ידע טהור, שקט ואינסופי, וגם פעילות אינסופית שנמצאת באותו שקט. קריה שקטי וגיאנה שקטי נמצאים ביחד באחדות אחת. כלומר, עוד פעם, שקט אינסופי שפטנג'לי ביסס אותו ביוגה סוטרה, כהתנסות הזאת בפורושה, באי מוגבלות הפנימית שלנו, והפעילות האינסופית של חוקי הטבע, שנמצאת באותו מצב שקט של תודעה, שג'יימיני דיבר עליו בקרמה מימנזה, ויאסה בוודנטה טוען שהם בעצם אחדות אחת שלמה, שכוללת בעת ובעונה אחת שקט אינסופי ודינמיות אינסופית. וזה בעצם השיא של ההבנה הוודית, הוודנטה, פירוש המילה וודנטה זה הסוף של הוודה. כן, במצב הזה אדם בעצם הגיע למצב התודעה הגבוה ביותר, והוא עובר אז מעבר להשפעה או לידע של חוקי הטבע. הוא מבוסס פשוט בתוכו במצב הגבוה ביותר של יאבה. אז אלו ששת ההיבטים של האופנגות שמיועדים בעצם לאפשר את פיתוח התודעה. עכשיו, במשך הדורות אנשים חשבו שההיבטים האלה מנוגדים אחד לשני, אבל בעצם הם מתארים שלבים שונים בהתפתחות התודעה. בהזדמנות אחרת אולי נדבר על כך בצורה יותר מפורטת. היבטים נוספים בספרות הוודית נקראים איטיהסה. האיטיהסה מורכבת משלושה היבטים. ההיבט הראשון נקרא גם איטיהסה, וזה ההיבט של המהברטה והרמיינה. המהברטה, פירוש המילה מה זה גדול, ברט זה הודו. המהברטה היא בעצם ההיסטוריה הגדולה של הודו, והיא מתארת מלחמה גדולה שהתנהלה בין הכוחות החיוביים לכוחות השליליים, בין הקורורבס לפנדבס, שני שבטים גדולים שבעצם היו בכל היבשת ההודית ובכלל כנראה מעבר לכך גם, והמעברתה מתארת את המלחמה הגדולה הזאת. יש בה הרבה מאוד תיאורים של הקרב הגדול הזה שהתנהל בקורוקשטרה, והיא גם מדברת על הרבה מאוד היבטים של ידע. אפשר להתייחס לטקסט הזה כטקסט היסטורי שמתאר את ההיסטוריה העתיקה של הודו, אבל למעשה הבנה יותר עמוקה היא שאותו מערכת של קרב בין הטוב לרע, זה בעצם ביטוי לאימפולסים שונים של חוקי טבע, חיוביים ושליליים, שפועלים כל הזמן בתוך הפיזיולוגיה שלנו. כלומר, הקרב הזה בין הטוב לרע, הוא בעצם איזשהו תהליך אנרגטי שקורה בתוך כל אחד מאיתנו, וההיבט הזה של הספרות הוודית, אנחנו יכולים להבין איך לחזק את הכוחות החיוביים, ולנטרל את הכוחות השליליים האלה שקיימים שוב בכל נקודה בבריאה. הרמיינה, היא גם כן מדברת על ההיסטוריה העתיקה של הודו, היא מתארת את השלטונו של רם, המלך הנאור ששלט בהודו, את הסיפור חיים שלו, שסיפור מאוד מעניין. בניגוד למעברתה ששם יש הרבה גיבורים והרבה סיפורים, הרמיינה מבוססת על גיבור אחד, על רמה, ושוב, רמה היה אמור בגוף אנושי לגלם את ההתנהגות האידיאלית, את השליט האידיאלי.
כן? איך אדם אידיאלי מתפקד, איך אדם אידיאלי שולט בממלכתו, איך חוקי הטבע פועלים בצורה נכונה, כשחברה שלמה יותר ויותר מכוונת לחיים בהתאם לחוקי הטבע. את כל התיאורים האלה יש לנו ברמיינה. ההיבט הנוסף של האיטיאסה נקרא פורנה. הפירוש של המילה פורנה זה משהו שהוא עתיק, ancient. והפורנות, מה שהן עושות, הן מתארות את חוקי הטבע. הן מתארות את האיכות של הדבטה, את האיכות של חוקי הטבע שפועלים בכל הנקודות בבריאה. באופן כללי, הפורנות מחולקות לשלושה חלקים. פורנות שקשורות לשיבה, פורנות שקשורות לוישנו, ופורנות שקשורות לברמה. שיבה מייצג את השקט האינסופי שנמצא בבסיס הבריאה. וישנו מייצג את האיכות של סטווה, של תואר, שקיימת ומחזקת ותומכת בכל מה שקיים, וברמה מייצג את האיכות של פעילות, שמניעה ומכוונת ומארגנת את כל מה שקורה בבריאה. יש לנו הרבה מאוד פורנות, והם כוללים כל מיני סיפורים על אותם חוקי טבע, ובנוסף לכך גם ידע מאוד עמוק על היבטים שונים של החיים, איך לפעול בצורה כזו, איך לפעול בצורה אחרת, מה נכון, מה לא נכון, מקומות מסוימים בהודו שבהם יש אנרגיות מאוד חזקות, מאוד עוצמתיות שיכולות לעזור לנו להתפתח מבחינה רוחנית. כל הדברים האלה מוזכרים בפורנות. היבט נוסף של איטיאסה נקרא סמירטי. פירוש המילה סמירטי זה זיכרון. וההיבטים השונים של הסמירטי מתארים חוקים מסוימים שהם אמורים להיות אלו שמבטאים חיים במצבי תודעה גבוהים. כלומר, מרמה אחת שמתייחסים לסמירטים אומרים, כי יש לנו כאן חוקי התנהגות, משהו כמו שולחן ערוך. תעשה את זה, אל תעשה את זה, כן תעשה את זה ולא תעשה את זה. אבל זו רק התייחסות שטחית לידע שנמצא בסמירטי. הרמה היותר עמוקה להבין את החוקים האלו היא שוב אמצעי לבדיקה של רמת התודעה שהאדם נמצא בה. כלומר, אדם שהתודעה שלו מתפתחת ופותח את הסמירטי וקורא תיאורים של פעילות נכונה ופעילות לא נכונה, יכול מתוך אותם תיאורים להבין באיזה מצב תודעה הוא נמצא. עכשיו, בסמירטי יש באמת היבטים מאוד מעניינים של התנהגות והמלצות להתנהגות. למשל, במנו סמירטי, שזה הסמירטי הידוע ביותר, מנו אומר, יש לדבר את האמת, אבל זו צריכה להיות אמת מתוקה. זאת אומרת, מצד אחד חשוב מאוד לומר תמיד את האמת, לא לשקר. אבל יחד עם זאת, זו לא צריכה להיות אמת שפוגעת באנשים אחרים. לכן זו צריכה להיות האמת המתוקה. זה סתם דוגמה אחת למשפט אחד מהסמירטי. אז כאן יש לנו חוקי התנהגות. הפירוש של המילה סמירטי זה זיכרון. וכאן שוב יש איזושהי משמעות מאוד עמוקה. כי ברגע שאדם מתבסס במצב של הערה, ברגע שאדם מחובר לעצם המהות הרוחנית הפנימית שלו, הוא בעצם נזכר אז בעצם המהות שלו. ואז הוא נזכר בפעילות נכונה. אז הוא פועל באופן אוטומטי בהתאם לחוקי הטבע. כי הוא פשוט נזכר במהות האלוהית שלו. ומכאן השם שנקרא סמירטי. עוד היבט של הספרות הוודית נקרא אופה ודה. אלו הם ארבעה היבטים שהפירוש המילה אופה זה משהו שהוא משני. האופה ודה הם הוודות המשניות, ולכל אחד מארבעת הוודות העיקריות שדיברנו עליהן בהתחלה, ריג ודה, סמה ודה, יאג'ור ודה ואתרווה ודה, יש אופה ודה משנית, יש ודה משנית. המטרה של האופה ודה היא לקחת את הטוטליות הזאת של חוקי הטבע שמבוטאת בארבעה הוודות העיקריות ולהביא אותה לרמה החומרית, לרמה המעשית של החיים. האופה ודה הראשונה היא האיור ודה והיא האופה ודה של הריג ודה. אתם זוכרים, אמרנו שהריג ודה דנה בטוטליות של ידע. היא כוללת את כל ההיבטים של הבריאה, את ההיבט המוחלט של ידע שקיים בבריאה, את כל התחום היחסי החומרי של הבריאה, ומה שמקשר בין ההיבט הטרנסדנטלי המוחלט לבין ההיבט היחסי המעשי של החיים, כל זה נמצא בריג ודה. האופה ודה של הריג ודה היא האיור ודה, ואיור ודה דנה בכל ההיבטים של... בפעם הקודמת דיברנו על המבנה של הספרות הוודית והגענו לאופה ודה. דיברנו על כך שאופה ודה הם ארבע היבטים שמשניים של הוודה. אם אנחנו מתייחסים לוודה כאל הנשיא, האופה ודה תהיה סגן הנשיא. ומה שקורה שאם עודים בכך או לא, בדרך כלל סגני הנשיא, השאיפה שלהם זה להגיע להיות נשיא. ולמה הכוונה? האופה ודות, מה שהן עושות, הן מטפלות בתחום החומרי של החיים, בתחום המעשי של החיים.
אבל הן עושות בזאת מתוך כוונה ליצור איזון בתחום היחסי המשתנה של החיים, ליצור איזון בצורה כזאת שההיבטים החומריים של החיים ישקפו את המלאות, את הטוטליות של הוודה, של חוקי הטבע. זאת אומרת, על ידי היצירה הזאת של איזון, המטרה של הרופא ודה להביא את האדם למצב של הערה, למצב שהוא מחובר לטוטליות של כל חוקי הטבע בתוכו. כשדיברנו על הוודות העיקריות, אמרנו שיש ארבע וודות. הוודה הראשונה היא הריג ודה, והריג ודה היא מדברת על הטוטליות של החיים. על כל התחומים של החיים, התחום היחסי משתנה של החיים, התחום המוחלט, הבלתי משתנה, התחום הטרנסדנטלי, הרוחני של החיים, ועל הקשר שבין התחום היחסי לבין התחום המוחלט של החיים. כל ההיבטים האלו כלולים בריג ודה. האופה ודה של הריג ודה, או הוודה המשנית של הריג ודה, היא האיורוודה. האיורוודה, אנחנו מכירים אותה כמדע הרפואה הוודי העתיק. המטרה של האיורוודה ליצור איזון בפיזיולוגיה. אנחנו יודעים שדיברנו על היוגה סוטרה של פטנג'לי, על האופנגות, אמרנו שפטנג'לי מתכוון ליצור איזון ברמה של תודעה, על ידי ההתנסות במצב של היוגה, על ידי החוויה הזאת בתודעה התאורה של מצב הסמאדי, הרעיון הוא להביא איזון פנימי שמאפשר לאדם באמת לפתח מצבי תודעה גבוהים. באיורוודה, האיזון שאנחנו מדברים עליו הוא יותר ברמה הפיזיולוגית. האיורוודה מדברת על כך שכל התהליכים הפיזיולוגיים, וכל התהליכים החומריים שמתרחשים ביקום קשורים לתפקוד של שלושת הדושות. הדושה היא איכות מסוימת, הן איכויות מסוימות, שלושת הדושות שאחראיות לסוגים שונים של תפקודים בפיזיולוגיה. וטה, הדושה הראשונה, היא קשורה ליסוד האוויר בגוף והיא קשורה לכל התנועה במערכת העצבים. פיטה, הדושה השנייה, היא קשורה ליסוד האש ולכל התהליכים המטאבוליים שנמצאים בפיזיולוגיה שלנו וגם בטבע עצמו. קפה, הדושה השלישית, קשורה לאיכות של יציבות, לאיכות של מבניות, לכל המבנה של הגוף. כל האדם, בקיצור, כל אדם, שלושת הדושות פועלות, אבל הן נמצאות בפרופורציות שונות. וכשאדם פועל בצורה לא מאוזנת, שהוא חי חיים לא בריאים, הדושות בדרך כלל יוצאות מאיזון. עכשיו, האיזון הוא איזון שהוא לכל אדם מתאים בהתאם לפיזיולוגיה שלו. זאת אומרת, זה לא שכל שלושת הדושות צריכות להיות כל הזמן בדיוק באותו מצב פרופורציונלי. כן, אצל כל אדם הם ימצאו בפרופורציות שונות. יש בן אדם שהדושה, הפיטה שלו, היסוד האש שלו, יותר דומיננטי, וזה מתאים לו מבחינה אישית שהמצב יהיה כזה. אבל כאשר אצל אותו אדם, אותה דושה יוצאת מאיזון, אנחנו מתחילים לחוות את העניין של חוסר איזון בגוף, מחלות ובעיות שונות. המטרה של האיורוודה היא ליצור איזון בדושות. היא ליצור מצב שאדם חי חיים יותר בריאים. האיורוודה אומרת ש... לטפל במחלות אחרי שמחלות מופיעות זה לא דבר חכם. זה כמו אדם שהולך במדבר והוא מת מצמא ואז הוא מתחיל לחפור באר כדי לחפש מים. כלומר, הרעיון הוא כאן של מניעה של מחלות. ליצור מצב שאדם חי בצורה נכונה בהתאם לחוקי הטבע ואז הוא לא יוצר מתחים ולחצים, הוא חי בצורה הרמונית ואז סביר להניח שהוא ייהנה מבריאות טובה. האיורוודה מדברת על שיטות שונות ליצירה של איזון בפיזיולוגיה, ליצירה של בריאות טובה. היא מדברת על סדר יום, שהוא סדר יום מאוד ספציפי, על סדר יום בהתאם לעונות השנה, על מאכלים שמתאימים לאדם כשהדושות שלו במצב כזה או אחר, ועל כל מיני תהליכי תיאור של הפיזיולוגיה. אבל שוב, המטרה של האיורוודה היא הרבה יותר מאשר להביא את הבן אדם למצב שהוא חופשי ממחלות. המטרה של האיורוודה היא להביא את המצב של היוגה, את המצב האחדותי הזה של תודעה, לרמה הפיזיולוגית, כך שהפיזיולוגיה עצמה משקפת את האחדות הזאת שיוגה מדברת עליה. ולכן באמת האיורוודה היא האופה ודה של הריג ודה שמדברת על הטוטליות של החיים. האיורוודה מדברת על הטוטליות של החיים מהזווית של בריאות, מהזווית של יצירת איזון בפיזיולוגיה. כשדיברנו על הוודות אמרנו שהוודה השנייה היא הסמה ודה. סמה ודה מדגישה יותר את האיכות של צליל. אותם מנטרות של הריג ודה מופיעות בסמה ודה כשהן הרבה יותר רחבות, שהן הרבה יותר ארוכות, שהמנעד הצלילי שלהן הרבה יותר נמשך, הרבה יותר עוצמתי. האופה ודה של הסמה ודה נקראת גנדרווה ודה. גנדרווה ודה היא הוודה שעוסקת במוזיקה, המוזיקה הקלאסית של הודו. על פי גנדרווה ודה, היממה, 24 שעות של היממה מחולקת לשמונה יחידות של זמן, כל אחת בת 3 שעות. כאשר בכל יחידה של זמן יש איכות מסוימת של חוקי הטבע, איכות מסוימת של אנרגיה שהיא יותר דומיננטית. ושוב, זה דבר שאנחנו מכירים מהחיים.
אנחנו יודעים שאנחנו יוצאים נגיד בבוקר להליכת בוקר, יש איזושהי טריות באוויר שהיא מאוד מיוחדת. אנחנו מרגישים איזושהי איכות אנרגטית מסוימת של השעה הספציפית הזאת של היום. כשאנחנו יוצאים בצהריים אולי החוצה, יש הרגשה אחרת של יותר חום, של יותר אינטנסיביות. עם השקיעה, שוב יש איזשהו משהו יותר רגוע. זאת אומרת, בשעות שונות של היום, בהתאם לתנועה של השמש, איכויות אנרגטיות שונות פועלות ומשפיעות על החיים שלנו. עכשיו, הרגות, המבנים המוזיקליים של המוזיקה הקלאסית ההודית, בנויים על פי השעות של היום. היחידה הראשונה של זמן היא יחידה שמשעה 4 בבוקר עד 7 בבוקר. והרגות שקשורות ליחידת זמן הזאת, הן מבוטאות בדרך כלל את האיכות של דבקות, את האיכות של רוחניות עמוקה, שמתאימה למדיטציה, שמתאימה להתכנסות פנימה, ולכן באמת השעות האלו הן שעות שמתאימות למדיטציה. כשאנחנו שומעים את הרגות האלו בשעה הספציפית הזאת, הם ייצרו את ההרגשה הזאת של איזון, של רוחניות, של שקט. משעה 7 עד 10 בבוקר האיכות האנרגטית משתנה, מתחילה להיות יותר פעילות, פחות מופנמות, ויותר יציאה החוצה, ולכן כשאנחנו שומעים את הרגות שמתאימות לשעות האלו, יהיה בהם יותר את האיכות הזאת של פעילות, של יציאה לעבודה, הדברים שאנחנו עושים בדרך כלל בשעות האלו. משעה 10 עד 1 בצהריים, ומ-1 בצהריים עד 4 אחרי הצהריים, שוב הפעילות כאן דומיננטית. הרגות מבטאות יותר את האיכות של יציבות, של ביטחון עצמי, של רכות. מ-4 אחרי הצהריים עד שעה 7, עוד פעם, האנרגיה אטמוספירה נרגעת יותר. שוב, יש מצב רוח שהוא יותר מופנם, ושוב השעות האלו באופן מסורתי מתאימות יותר באמת לאיכות של מדיטציה. כשבשקיעה של השמש, כל האטמוספירה יותר רגועה, ואז הזמן המומלץ לתרגל מדיטציה, ולשמוע גם את הרגעות הספציפיות האלה שיוצרות את הרגיעה הפנימית הזאת. משעה 7 עד 10 בערב, שוב הרגעות מביאות יותר את האיכות של שלווה, של רגיעה, שחיונית כדי להרגיע את כל הפעילות של היום. והרגעות המאוחרות יותר, מ-10 בלילה עד 1 בלילה, ומ-1 בלילה עד 4 בלילה, הן כבר יותר מסתוריות, הן מבטאות יותר קסם, יותר מצב רוח רומנטי שמתאים לשעות האלו. שוב, המטרה של הגנדרווה ודה, ליצור איזון. איימו ודה, האיזון היה ברמה של הפיזיולוגיה כולה. גנדרווה ודה יוצר את האיזון הזה על ידי צלילים, על ידי השפעה על חוש השמיעה. ברגע שאנחנו שומעים את הרגעות בשעות הנכונות, הן יוצרות איזון מאוד עמוק במערכת העצבים שלנו, והן תומכות בפיתוח של מצבי תודעה יותר גבוהים. יש גם רגעות, דרך אגב, שמתאימות לעונות השנה, יש רגעות שמיועדות להביא גשם בעונות שכונות, יש רגעות לכל מיני דברים יותר ספציפיים, כמו טיפול, למשל, בבעיות רפואיות מסוימות, כאב ראש, לחץ דם גבוה וכן הלאה, ובאמת זה שוב תחום עצום של ידע שקיים בהיבט הזה של האופה ודה שנקרא גנדרווה ודה. הוודה השלישית היא היאג'ור וודה, ואמרנו שיאג'ור וודה עוסקת בכל הנושא של יאגיות, פעילות מאוד ספציפית שבה אנחנו משתמשים במנטרות כדי ליצור השפעה בתחום החומרי של החיים. ויש כל מיני סוגים של יאגיות, יש יאגיות שמיועדות ליצור בריאות יותר טובה, יש יאגיות שמיועדות להצלחה בעבודה, בעסקים, בלימודים, יש יאגיות שמיועדות להתחלה של פעולה חשובה בצורה מוצלחת, כן? אם אנחנו נגיד נכנסים לבית חדש, או מתחתנים, או נוסעים לחול, דברים כאלו יש קסים ודים מסוימים שאם אנחנו נעשה אותם בזמן הנכון, הם ייצרו השפעה מאוד חיובית. היאגיות מיועדות כדי לנטרל קרמה שלילית ולחזק קרמה חיובית בחיים שלנו, ושוב יש היבט מאוד רחב של הספרות הוודית שמדבר על כך. יאג'ור וודה היא אחת מהוודות שעוסקת בנושא הזה של יאגיות. האופה וודה של היאג'ור וודה נקראת דנו וודה, פירוש המילה דנו זה קשת, ובהבנה הקלאסית דנו וודה מדברת על אומנות הקשתות, אומנות הלחימה, אבל בעצם יש כאן הרבה יותר מלחימה במובן הצער שאנחנו מתייחסים לנושא הזה. מדובר כאן על היכולת לפעול ולהילחם ולמנוע אויבים רק על ידי תשומת לב, רק על ידי שימוש באימפולסים מסוימים של אנרגיה, באימפולסים מסוימים של אינטליגנציה יצירתית שמיועדים לנטרל השפעות שליליות. למשל מנטרות מסוימות שיכולות לנפנף שליליות מאיתנו, כל מיני דברים בסגנון הזה. וגם בספרות הוודית העתיקה, הזכרנו קודם את המעברתה, את הפורנות, בהיסטוריה העתיקה של הודו, מדובר על מלחמות שהגיבורים שם השתמשו באמת במנטרות כדי לנצח את האויבים שלהם. זאת אומרת, הם לא היו צריכים ללכת לפעילות הגסה יותר של לחימה ופגיעה דרך כלי נשק וכן הלאה, אלא פשוט השתמשו באמצעים יותר מעודנים כדי לנטרל שליליות. אז אפשר לומר שדנו וודה מדברת על ניטרול של שליליות
באמצעים מעודנים של מנטרות ויאגיות. אתרווה ודה, הוודה הרביעית, אמרנו, מדברת יותר על התחום המעשי של החיים. אתרווה ודה כוללת הרבה מאוד מנטרות שמיועדות לנטרל כל מיני היבטים של שליליות, אם זה האויבים שיש לנו, או אם זה כל מיני תופעות בריאותיות שאנחנו רוצים לתקן. אתרווה ודה מדברת על דברים מאוד מאוד מעשיים בחיים, ברמה החומרית של החיים. האופה ודה של אתרווה ודה נקראת סטפתיה ודה או וסטו שסטרה. סטפתיה ודה זה כל מדע ארכיטקטורה הוודית. אנחנו כאן במערב רגילים לשיטה הסינית יותר, שנקראת הפנג שווי, אבל יש את השיטה ההודית שהיא לא פחות, או אולי אפילו יותר עתיקה מהפנג שווי, שזה באמת הווסטו או סטפתיה ודה. מה הרעיון של הסטפתיה ודה? הסטפתיה ודה היא האופה ודה האחרונה, והיא בעצם, מביאה לשיא את כל הספרות הוודית, באיזה בחינה? בכך שהיא מגיעה למצב שגם המבנה החומרי ביותר שקיים בבריאה, מבנים שהם לגמרי יציבים ולא משתנים, כמו בתים, כמו מבנים שבהם אנשים גרים, הם מבטאים בעצם הצורה שלהם, בעצם התכנון שלהם, את הוודה, את האינטליגנציה האינסופית, הטרנסדנטלית שנמצאת בבסיס הבריאה. וכשהגענו למצב כזה שגם המבנה החומרי ביותר שקיים בטבע מבטא אינטליגנציה אינסופית, מבטא את הערך של תודעה תאורה, שהוא בעצם לא ערך פיזי, אבל שיש לו משמעויות מאוד מאוד עמוקות בחיים שלנו, כשאנחנו מגיעים למצב כזה, אז אנחנו מגיעים בעצם לשיא של ההתפתחות של הוודה. הוודה אז מתבטאת בצורה מלאה לא רק בתודעה האנושית, לא רק ברמה הסובייקטיבית הפנימית שלנו, אלא גם במבנים הפיזיים שבהם אנחנו גרים, שבהם אנחנו מתנהלים. ואז זה מביא לשיא את ההתפתחות האנושית. סטפתיה ודה מדברת על ארכיטקטורה ודית, באיזה כיוונים הבית צריך להיות, איך המבנה הפנימי והחיצוני של הבית צריך להיות, מאיזה חומרים הבית צריך להיות בנוי, מתי אנחנו צריכים להתחיל את הבנייה, כל חדר בתוך הבית, לאיזה פונקציה הוא צריך לשמש, ועוד הרבה מאוד דברים מאוד מרתקים ומעניינים, שברגע שאנחנו פועלים על פיהם, הבית שבו אנחנו גרים, הוא משמש לא רק כמקום שאנחנו הולכים לישון בו או לאכול בו, אלא כמשהו שמסייע לנו לפתח את התודעה שלנו. כשאנחנו נכנסים לחדר האוכל, האנרגיה בחדר האוכל היא כזאת שהיא מעוררת את מערכת העיכול שלנו ומאפשרת לנו לעכל את המזון בצורה יותר יעילה. כשאנחנו הולכים לישון, חדר השינה ממוקם במיקום כזה בתוך הבית, בכיוונים כאלו, שיעודדו שינה עמוקה שתרענן ותחיה את כל מערכת העצבים שלנו. כשאנחנו עושים מדיטציה בפינה הצפון-מזרחית של הבית, האנרגיה שם תהיה הרבה יותר עמוקה, הרבה יותר חזקה ותאפשר התנסויות יותר עמוקות במדיטציה. וכך כל המבנה החומרי של הבית שבו אנחנו חיים יסייע לנו לפתח את התודעה שלנו. אז מה שעשינו, עברנו ככה בצורה די מהירה ומתומצתת על ההיבטים השונים של הספרות הוודית. עכשיו הייתי רוצה קצת לחדד את העניינים ואיך הדברים האלה בעצם קשורים לחיים שלנו עצמנו. כל הייחוד של הידע הזה שמצוי בוודה זה בכך שהידע הזה הוא מאוד מעשי. הוא לא ידע תיאורטי שנמצא באיזה שום ספרים שרק אינטלקטואלים יושבים ומדסקסים אותו ומתחילים לדבר ולנתח מבחינה פילוסופית ומבחינה אחרת. הידע של הוודות הוא ידע שמיועד לקחת את החיים שלנו ולכוון אותם לרמה יותר התפתחותית, לרמה שבה אנחנו מסוגלים למצות את מלוא הפוטנציאל שלנו. הידע שבוודות מיועד להביא את הבן אדם למצב של הערה, למצב שהוא חי בהתאם לחוקי הטבע ולא עושה טעויות. למצב שבו הוא מסוגל להגשים את השאיפות שלו וליהנות כל הזמן מאושר פנימי אינסופי. מה עם ההיבטים המעשיים האלה שאנחנו יכולים לקחת מכל הידע העצום הזה שנמצא בספרות הוודית? קודם כל, ההבנה שמעבר לצד החומרי של החיים, מעבר לחיים היומיומיים, יש מציאות יותר עמוקה. זה המציאות הרוחנית של החיים, שכל אחד מאיתנו יכול להתחבר אליה. איך אנחנו מתחברים אליה? בראש ובראשונה על ידי מדיטציה. את הידע הזה של מדיטציה, דיברנו על ההיבט של האופנגות, של היוגה סוטרה של פטנג'לי, שמדבר על האיכות הזאת של יוגה, אבל בעצם האיכות של יוגה מתוארת גם באופנישדות, היא מתוארת גם בשפה סימבולית בוודות, היא מתוארת בבגבת גיטה, שזה היבט מהמעברתה, שזה האיטיאסה, זאת אומרת, בהיבטים שונים של הספרות הוודית, גם בכתבים של האיורוודה, וגם בכתבים של הסטפתיה ודה, מדברים על האיכות הזאת של יוגה, זאת אומרת, האיכות של התנסות ברמה הרוחנית הפנימית שנמצאת בתוך כל אחד מאיתנו היא עצם הלב של הידע הוודי. זה הבסיס לכל ההתפתחות של החיים שלנו, של התודעה שלנו. והדרך היא באמת דרך של מדיטציה, קודם כל. לקחת את תשומת הלב שלנו פנימה, לחוות רמות יותר ויותר עדינות של מחשבה, לעבור מעבר למחשבה ולהתנסות במצב הזה של תודעה טרנסדנטלית או במצב הזה של סמאדי.
יש המון המון שיטות של מדיטציה שהתפתחו עם השנים, חלקם יש להם סימוכים בכתבים הוודיים יותר, חלקם פחות. השיטה שלעניות דעתי היא השיטה היעילה ביותר, היא המדיטציה הטרנסצנדנטלית, שיטה שהובאה למערב על ידי מהרישי מאהרש יוגי. הסיבה שאני אומר שלדעתי היא היעילה ביותר, היא מכיוון שבשיטה הזאת אנחנו משתמשים בטכניקה שהיא חסרת מאמץ, טבעית לחלוטין, אנחנו לא משתמשים בריכוז, אנחנו לא משתמשים בהדמיה, אנחנו לומדים בצורה מאוד שיטתית ומאוד טבעית וקלה איך לאדם את הפעילות המנטלית שלנו ולהתנסות ברמות יותר ויותר שקטות של פעילות מנטלית, עד שאנחנו עוברים מעבר למחשבה וחווים את אותו מצב טרנסצנדנטלי. היבטים נוספים של ידע שקשורים להיבט של יוגה שקיים בספרות הוודית, הם קשורים למשל לטכניקות של הסידיז שמתוארות בפרק השלישי של היוגה סוטרה, שהן טכניקות שמאפשרות לנו להפעיל את השקט שאנחנו חווים בעת המדיטציה על ידי סוטרות, על ידי נוסחאות מסוימות. ואז פטנג'לי אומר ביוגה סוטרה, הפעלה כזאת תאפשר לנו להפעיל את חוקי הטבע ותאפשר לנו להגשים יותר ויותר שאיפות מתוך עצמנו מבלי לבזבז אנרגיה. והשאיפות שלנו אז יהיו יותר ויותר מתואמות לחוקי הטבע, והפעילות שלנו תאפשר לנו לפתח את התודעה שלנו יותר ויותר. הספרות הוודית דרך אגב מדברת על שבעה מצבי תודעה, איך התודעה האנושית מתפתחת, אני אדבר על זה בהזדמנות אחרת, אבל זאת בעצם המטרה הסופית, להביא את האדם למצב של הארה. בנוסף לפעילות המנטלית הזאת של מדיטציה, לטכניקות האלו של מדיטציה וטכניקות מתקדמות של מדיטציה, כל התחום של האיורוודה מיועד לאפשר לנו ליהנות מחיים יותר בריאים. ברגע שאנחנו יותר בריאים, ברגע שהפיזיולוגיה שלנו יותר מאוזנת, זה כמובן תומך גם בהתנסות במדיטציה. לכן האיורוודה מאוד מאוד קשורה ליוגה. שתי השיטות האלה מאוד תומכות אחת בשנייה. ברגע שאנחנו נתחיל לחיות בצורה יותר איורוודית, ברגע שנשים לב יותר לתזונה שלנו בהתאם לסוג הגופני שלנו, בהתאם לעונות השנה, בהתאם לשעות השונות של היום, כך אנחנו נוכל ליצור יותר את האיזון הזה שחיוני כדי לפתח מצבי תודעה יותר גבוהים. האסטרולוגיה ההודית ג'וטיש מאפשרת לנו להבין יותר את הקרמה שלנו. אנחנו מסוגלים להבין יותר איזה אנרגיה, איזה קרמה אנחנו מביאים איתנו מחיים קודמים. אילו אלמנטים אנחנו צריכים לשפר בחיים שלנו כדי לפתור נושאים קרמטיים שלא סגורים. האסטרולוגיה ההודית מסוגלת לתת לנו אינדיקציות על בעיות שונות שיכולות להופיע בעתיד, וזה דבר מאוד חשוב, כי אם אנחנו יודעים מתי תחומים בעייתיים יופעלו יותר בחיים שלנו, אם זה בקטע הבריאותי או מערכות יחסים או כל דבר אחר, אנחנו יכולים גם לדאוג לבטל אותם או לנטרל אותם לפני שהן מופיעות. ששוב זה מחזיר אותנו לפטנג'לי, לסוטרה מאוד ידועה מהיוגה סוטרה שאומרת, איים דוקם אנגתם, יש למנוע את הסבל שעדיין לא הופיע. אז קודם כל, איך אנחנו יכולים למנוע סבל שעדיין לא הופיע? קודם כל, אנחנו צריכים לדעת מתי הוא מופיע. ואת זה אנחנו יכולים לדעת דרך החישובים האסטרולוגיים. ברגע שאנחנו יודעים מתי אפשרות כזאת יכולה להופיע של איזושהי בעייתיות בחיים שלנו, אז אנחנו יכולים ללכת להיבט של הידע הוודי שנמצא בספרות הקלפה, ביאג'ורוודה, בברהמנות, שזה התחום של ידיות. ביצועים ודים שעל ידי שימוש במנטרות וביצועים מאוד ספציפיים שמתוארים בספרות הוודית העתיקה, אנחנו יכולים באמצעותם לנטרל קרמה שלילית ולחזק את הקרמה החיובית בחיים שלנו, זאת אומרת לחזק אנרגיות חיוביות ולנטרל בעיות בתחומי חיים שונים. אז אנחנו רואים שיש לנו כאן בספרות הוודית מכל מיני זוויות כלים שבעצם המטרה שלהם היא זהה. לקחת את החיים שלנו לרמות יותר גבוהות של תפקוד. לקחת את החיים שלנו למצב של הארה. בתחום של היוגה, בתחום של מדיטציה, בתחום של היוגה גם ברמה הפיזית, האט היוגה, אנחנו עושים את זה מהרמה של תודעה, וגם מהרמה הפיזיולוגית באט היוגה. בתחום של היאגיות, אנחנו מטפלים בקרמה ברמה יותר קוסמית, ברמה יותר מופשטת, דרך ביצועים ודים שונים, דרך שימוש במנטרות ודיות שונות. בתחום של האיורוודה, אנחנו מנסים ליצור את האיזון הזה ברמה הפיזיולוגית, דרך תזונה נכונה, דרך תהליכי טהור, דרך התאמה של הריתמוס היומי שלנו לחוקי הטבע, דרך התאמה של ההתנהגות שלנו לפי עונות השנה השונות. כל הדברים האלה יוצרים שוב את האיזון הזה ברמה הפיזיולוגית. דרך גנדבה ודה אנחנו עושים את זה דרך מוזיקה, דרך שמיעת רגות שמתאימות לשעות השונות של היום. בסטפתיה ודה אנחנו יוצרים סביבת מגורים שיהיה לנו נעים לחיות בה, שהיא תתמוך בתהליך של התפתחות של התודעה. כך שאנחנו רואים שבעצם כל ההיבטים של הספרות הוודית, המטרה שלהם שוב היא אחת. לקחת את החיים ולרומם אותם למצבי תודעה יותר גבוהים. ואנחנו, מה שיפה בידע הזה, שהוא ידע שהוא פשוט, זה נשמע אולי מסובך, אני הזכרתי כאן
שתי השיחות האלו, הרבה מונחים בסנסקריט, הרבה שמות, אבל בעצם המהות היא מאוד פשוטה ומאוד קלה. כל בן אדם יכול, קודם כל, להתנסות במצב הזה של תודעה טהורה, במצב הזה של סמאדי, של תודעה טרנסדנטלית. תרגול של מדיטציה טבעי ופשוט יכול לאפשר לכל אחד מאיתנו לחוות את הרמה הזאת. כל אדם, לא משנה מה ההשכלה שלו, מאיזה רקע הוא בא, מה האמונה הפילוסופית שלו, מאיזה דת הוא מגיע, כל אדם יכול לחוות את הרמה הזאת מכיוון שהיא כל כך טבעית לחיים. לאחר שאנחנו מתנסים ברמה הזאת יותר ויותר ועושים את זה על בסיס יומי, כל הידע הנוסף שקיים בספרות הוודית יכול להיפתח לתשומת הלב שלנו בצורה הרבה יותר ברורה. מכיוון שכל הספרות הוודית מבוססת בעצם על התנסות באותה רמה טרנסדנטלית. כל הידע שהרישים הביאו שכלול בספרות הוודית נבע מהחוויה הפנימית שלהם מהמצב הטרנסדנטלי, מהמצב הזה של תודעת תורה של סמאדי. מהמצב הזה הם זיהו את חוקי הטבע, מהמצב הזה הם הביאו ידע שהמשמעות שלו, העמוקה שלו, היא לקחת אותנו לרמות יותר גבוהות של תודעה וקיום. לכן ברגע שאנחנו נחווה את המצב הטרנסדנטלי הזה, על ידי מדיטציה, על ידי יוגה, אנחנו נוכל לקלוט את הידע שנמצא בספרות הוודית בצורה הרבה יותר עמוקה, וליישם אותו בחיי היומיום שלנו. וברגע שנתחיל להשתמש גם בידע שיש באיורוודה, ובגנדרווודה, ובסטפתיה וודה, וביאגיות, וכל הדברים האלו, אנחנו באמת נהיה על דרך המלך. דרך המלך שמובילה אותנו למיצוי מלוא הפוטנציאל שלנו, לחיים יותר מלאים ומאושרים, ואז הכל יהיה הרבה יותר יפה. אז שמחתי לדבר איתכם, לספר לכם קצת על הידע הזה שכלול בוודות, ובפגישות אחרות אנחנו ניכנס קצת יותר לעומק של הנושאים האלו, ונדון בהם ביתר פירוט.